טוב, שלום לכולם. פה אני עושה מבחן ליעילות של הרתכת הקטנה שקניתי. רתכת שטייר. רתכת שטייר. אני רוצה לראות, להראות לכם, הנה. כרגע זה מכוון, 35. 35. המטרה שלי פה, יש לי פה מוט הברגה, אני רוצה לבנות איזה מכשיר. לקחתי ברזל טרנסמיסיה קטן, חיברתי את מוט הברגה למחרטה, ועכשיו אני מצמיד אותו. עשיתי חור כמובן בבורג בפנים, ואני מכניס אותו בפנים. כן, ואני רוצה לרתך אותו פשוט בצורה מדויקת, שיהיה ממורכז. פה לקחתי אלקטרודה 1.6, זה יותר מדי, יותר מדי לאלקטרודה הזאת. אני מנמיך ל-27, 27, 28. כעת אני אשחרר טיפה, יישאר סגור ביד בלי מפתח, ואני מסובב כדי שאוכל לרתך מצד שני. אין מה לומר, זה ממורכז. פשוט מאוד. כעת אני מוציא את הפוטר מהמקום, כמובן מרחיק אותו. זה ממורכז, אני בודק אותו בסיבובים של המכונה. אין, במחרטה הוא מסתובב וזה מדויק. זה מרכוז הכי טוב. בשבילי זה הכי טוב. ניתן לי עכשיו לשייף איפה שצריך עוד ריתוך לחזק, וזהו. פשוט מאוד. המכונה, הרתכת הזאת, מבחינתי זה מושלם. באזור של המחרטה, אין לי בעיה. מוציא כאבל, מרתך, צ'יק צ'ק. מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, מזכיר לכם שיש לנו קבוצה של חובבים בוואטסאפ, במסגרות, רק חובבים, ושיהיה לכם יום טוב. כדרך אגב, את הרתכת הזאת קניתי בבסט טולס, בסט טולס בירושלים. רתכת שטייר, חבר'ה, זה לא סיני, זה גרמני. לעבוד עם 27 אמפר, אני לא רגיל. אני לא רגיל. מה עוד שזה קטן, קומפקטי לידי. בהצלחה בעזרת השם.